איתנו, האלוף במילואים יעקב עמידרור, לשעבר ראש המטה לביטחון לאומי, לשעבר ראש חטיבת המחקר באמ"ן. שלום אדוני, בוקר טוב. שלום, בוקר טוב. היום חוקר במכון ירושלים לאסטרטגיה וביטחון. תוספת חשובה כמובן, ואנחנו גם נכתוב אותה. נדבר ברשותך על מה שהיה אתמול בטהרן. זה מיוחס לישראל על ידי מקורות זרים, וסביר להניח כנראה שהיה לנו אינטרס בדבר. מה חיסול כזה מסמן? תראי, חיסול כזה, מעבר לזה שהוא מסמל משהו, הוא קודם כל חשוב בפני עצמו. יש טעם בחיסולים האלה כאשר המחוסל הוא אדם שבצד השני קשה למצוא לו תחליף, יש לו הרבה ידע, יש לו הרבה ניסיון, יש לו הרבה קשרים. אם פוגעים בבן אדם כזה, מאתרים בן אדם כזה, לא תמיד קל לאתר את הבן אדם שהוא באמת איש מפתח ביכולת מסוימת, אבל אם מאתרים בן אדם כזה, החיסול שלו גורם לכך שבצד השני יש הרבה פחות יכולת מאשר הייתה לפני החיסול שלו. זאת בעצם המטרה העיקרית של חיסולים כאלה, הם לא יוצרים איזה פחד בצד השני ואנשים יפסיקו לפעול נגד מדינת ישראל, אבל פגיעה באדם שהוא בעל תפקיד חשוב עם יכולות יוצאות דופן וקשרים וידע יוצא דופן יוצרים בצד השני איזשהו חור, אפשר למלא לאורך זמן בחלק מהמקרים את החור, ובחלק מהמקרים אי אפשר לחסות, וחיסול של בן אדם פוגע לאורך זמן ביכולות של הצד השני. כגודל החור, אלוף עמידרור, גודל הנקמה הפוטנציאלית, אנחנו כבר שומעים איומים מכיוונה של איראן, כולל נשיא איראן, בהתבטאות בדבר נקמה. אנחנו צריכים לצפות לנקמה מיידית, או שעם האיראנים אנחנו יכולים להבין שיבוא זמן והנקמה תהיה איכותית? תראי, אני מתאר לעצמי שהאיראנים היו יכולים לבצע איזושהי פעולה נגד מדינת ישראל באיזשהו מקום, הם כבר היו מבצעים אותה, הם לא היו מחכים לחיסול של אותו קולונל על מנת לבצע פעולה שמוכנה להם בקנה. האם הם יתאמצו עכשיו יותר, האם הם ייקחו יותר סיכונים? יכול להיות, אבל צריך להבין שבמערכה בינינו לבין איראן, ברגע שהאיראנים מסוגלים לבצע משהו נגד את מדינת ישראל, הם מבצעים, ולכן זה לא איזה משהו שמחר בבוקר אנחנו נראה פעולה שימתינה ליום החיסול, אלא מאמצים אולי יותר גדולים של המערכת האיראנית לאתר נקודת תורפה במערכה הבטחה ישראלי ולפגוע בישראל או בישראלים. ורוב הסיכויים שתגובה אפשרית כזאת, הם ינסו להוציא אותה לפועל מחוץ לגבולות ישראל, זאת אומרת בנקודת תורפה בדרום אמריקה או באזור אחר? האיראנים ינסו איפה שהם יכולים. יש להם מחירים מאוד גבוהים לפיגועים בחו"ל, הם שילמו בעבר מחירים מדינתיים מאוד גבוהים, משום שהמדינות שבתוכם זה רע, אם תפסו את האיראנים האלה, הגיבו די בחומרה, והיום אין בעולם מצב רוח לסבול פעולות טרור של מדינה, ולכן האיראנים ינסו גם וגם, ואיפה שהם יעטרו נקודת תורפה, שם הם יפעלו, נקודת תורפה מחוץ למדינת ישראל, פירושו פיגוע שלא מושך איך אש ישירות לאיראן, או על ידי שליחים, או על ידי פעולה כזאת שהם יודעים לברוח אחריה ולא להשאיר עקבות, לחסל את הקשר בין איראן לבין הפיגוע, או לעשות את זה במדינת ישראל, ואז הסיכון הוא סיכון היכולת פה הרבה יותר קשה להם לבצע פיגוע של ממש. זה מלמד אותנו עד כמה הנהגה, כולל של משמרות המהפכה, כולל של גורמים אחרים, פגיעה מבחינת הישראלים? תראו, איראן היא מדינה מאוד מאוד גדולה, הם לא יכולים לשמור על כל בן אדם, ועכשיו הם בוודאי ינקטו יותר אמצעי ביטחון, כי הם הרגישו הרבה יותר בטוחים באיראן, בטהרן, מאשר למשל בסוריה. אז הם יצטרכו לנקוט הרבה יותר אמצעי ביטחון, ברמות של קצינים יותר נמוכים, שעד עכשיו כנראה הובטחו הרבה פחות אם בכלל, ולכן זה יקשה על המערכת האיראנית במובן הבירוקרטי ולהקים איזה מערכת כזאת. כן, האיראנים יצטרכו לשים הרבה יותר אנרגיה על הבטחה בתוך איראן, מה שהם עשו היום הרבה פחות, הם הרגישו הרבה יותר בטוחים. אבל כרגע, אם ננסה לחדד את הדברים, אלוף במילואים יעקב עמידרור, גם לסמך הניסיון שלך, של המדינה,
בחיסולים מהסוג הזה, הנקמה תהיה פגיעה בישראלים, פחות ירי רקטות או, או מלט או משהו בסגנון. נכון, זה נוטה יותר לכיוון הזה, אבל צריך לזכור שעוד הפעם, הזירה פתוחה, אם האיראנים ירגישו שאין להם שום דרך להגיב באופן שבו את מתארת, הם יכולים לבצע ירי באיזשהו מקום ולומר, וזה בגלל שמה שעשיתם בטהרן, הרי בסוף הם לא יכולים להחזיר אותו לחיים, הם צריכים רק להראות שהם מגיבים ולא סופגים בשקט, ולכן איפה שהם ימצאו נקודת תורפה, שם הם יפעלו, הם יעדיפו מלכתחילה לעשות פעולה מהסוג שאת מתארת, אבל אם לא תהיה להם ברירה, הם ילכו גם לפעולות אחרות, וינסו לפחות להגדיר אותן כתגובה לאירוע הלא סימפטי הזה בלב טהרן. מבחינת האיראנים זה אירוע מאוד מורכב וקשה, כי זה בתוך הבית, אנשים כבר מתחילים להרגיש לא בטוחים כשהם פועלים נגד מדינת ישראל, וזה שינוי מסוים בתחושה של חלק מהאנשים בטהרן, ללא ספק. האלוף במילואים יעקב עמידרור, תודה רבה לך על התובנות הללו הבוקר. תודה רבה. תודה רבה גם לכם.